אחר כך אנחנו בשער הבחינה, פרק ה' באמצע הפרק, נפלאות הבורא בתקופת היניקה. דיברנו על השלבים שרואים את פלאי הבריאה עד בלי גבול ותכלית, שכמה שמעמיקים לחקור, לא רק שיודעים יותר, אבל מבינים פחות. כמה שיודעים יותר, מתפעלים יותר מעומק הדברים. ואנחנו נמצאים כרגע בשלב שאומר לנו חובת הלבבות, אחר כך יוצא הוולד אל העולם. והבורא יתברך מזמין לו את מזונו על ידי שיונק מאמו. והשם הופך את הדם שהיה מזונו בקרב אמו לחלב, שהוא נוזל טעים ומתוק. מום העיין הנובע בזמן שיש בו צורך. ואין החלב הרבה מדי כדי שלא יכבד מסעו על אמו, וכדי שלא יזוב מעצמו בליניקת התינוק. וגם אין החלב מעט מדי שלא יצטרך הילד להתייגע שירצה לנוק. ומחסדי השם בדבר זה, שעשה את מקום היניקה צר כחודו של מחט, לא רחב שיזוב החלב ליניקה, או שיחנק היונק אם ישפך יותר מדי לגרונו, ולא צר מאוד שצר להתייגע ביניקתו. לכן בכל פרט מפרטי הדברים רואים חוכמה מדהימה עד מאוד. תכף, כשהתילוק נולד, יש חלב, לפני כן אין. פותח את ידיך ומטבל לכל חי רצון. כשהקדוש ברוך הוא מביא את הנברא הזה לעולם, כבר יש לו מה לאכול. יש לו. במציאות של האמא. וכמה שהיום לומדים את הדבר, יודעים שזה האוכל הכי טוב בעולם. כל מה שמנסים לעשות תחליפים לסיבות מסוימות, זה לא מגיע לרמה הזאת. לא מגיע. כל הטכנולוגיה. מהרבה בחינות. הרבה בחינות. זה לא כמו אוכל של חיות אחרות, נגיד הציפור, הולך אוסף אוכל מביא לגוזל שלו, אוכל מרחוב. זה האוכל מהחלק הכי טוב והכי רציני של הגוף של האמא. הגוף של האמא שואב מכל המקומות בתוך הגוף את החלקים הכי טובים שיש, וזה מתרכז בחלב. וידוע שתינוקות שיונקים הם מחוסנים הרבה יותר ממחלות, לא רק בזמן היניקה, כי החלב כולל כבר את החלק החיסוני של האמא, מה שעוד אין לתינוק. גם בשנים מאוחרות יותר, עשו בדיקות רחבות היקף, גם בשנים מאוחרות יותר, אותו תינוק שינק הוא יותר חזק. עשו בדיקות, התינוק שהוא יונק הוא יותר רגוע. עכשיו, מעל ומעבר לכל זה, הוא מתקשר רגשית עם האמא. אחר כך יש לו ביטחון עצמי גדול יותר, הוא רגוע יותר. כל הדברים האלה נבדקו ברמה מדעית. בהשוואה להרבה אמהות שהן מכל מיני סיבות לא רוצות או יכולות להניק. נבדק. כל התחליפים הם אין ברירה. מצד שני אומר לנו חובת הלבבות, בוא תראה. לא נברא יותר מדי חלב. החלב הוא פרופורציונלי לתינוק. שוב, יש יוצאים מהכלל, כמו כל בעיה וכל מחלה. באמת, אישה שסובלת בעודף חלב, היא צריכה להוציא את זה, ואז רואה אותו את הלחץ שהיא סובלת. או להילך גיסה, יכולה לסבול מחוסר חלב. ואז באמת התינוק רעב, הוא צעק ומיילל יום ולילה. ועד בימי קדם היו מחפשים מינקת, שתניק אותו, ובימינו מחפשים תחליפים, או
יש נשים שמנדבות חלב לתינוקות מסוג כזה. ושוב, אלה בעיות, בעיות שנועדו ללמד לכלל הגדול שלא בעתי, איך זה בדיוק מיוצר החלב. בדיוק מיוצר החלב. ותראו איך ברח חוכמתו התברך בטבע, כתוב בגמרא, שבזמן שאישה מניקה, היא לא תיכנס להיריון. בזמן שאישה מניקה, היא לא נכנסת להיריון. למה? כדי שלא יהיה מתחרה. אם האישה בתי שהיא מניקה תיכנס להיריון, האישה תהיה בבעיה כפולה. על אלף הגוף שלה יעמוד עכשיו בפני שתי דרישות ענקיות. דיברנו כבר. לייצר עובר חדש בבטן, זה עבודה עצומה לאורגניזם של האישה. עצומה מאוד. אם אישה תתרה בו זמנית, גם לייצר עובר וגם להניק עובר, היא תשחק לגמרי. אז זה נוצר, תראו, חוכמה עליונה. חוכמה עליונה, שבזמן שהאישה עכשיו עסוקה לפרנס את הייצור החדש, והגוף שלה משועבד לייצור האוכל שלו, הקדוש ברוך הוא נתן לה הפסקת הריון. לא צריכה אמצעי מניעה, לא צריכים שום דברים. חוכמתו התברך. א', להגן על האישה. ב', לטובת הילד. מכיוון שאז, כמו שדיברנו, כל החומרים, כל הסידן, כל הוויטמינים הולך אליו. שלישית, אם יוולד עוד אחד, הזמן הממוצע שבן אדם היה יונק פעם, הזמן הרצוי זה שנתיים. בגמרא כתוב שיכולים להניק עד גיל 5. ולזמן ממוצע היה שנתיים. אם יוולד בו 9 או 10 או 12 חודש עוד ילד, תצטרך להניק כבר שניים. שניים, אין אפשרות. מה יצא? שניהם יהיו רעבים. תיקחו בחשבון שפעם לא היו תחליפים. ותיקחו בחשבון שכמו שדיברנו, שהתחליפים הם לא הכי טובים. אז תראו את החוכמה העליונה. שמתי שעכשיו היא מניקה, נעצר התהליך. והקדוש ברוך הוא מגבה אותה. מגבה. לכן גם בהלכה נקבע שאישה שהיא מניקה אסור לה להתחתן. כי היא עכשיו משועבדת לייצור הזה. בהלכה. הוא התחתן. כלומר שהקדוש ברוך הוא בורא יצור בעולם, כתוב בגמרא, בא זכר ופיתו בידו. הקדוש ברוך הוא דואג שיהיה לו אוכל. אנשים מתעניינים, פרנסה, הרבה פעמים שואלים, אנשים לא מאמינים, או חושבים שהם מאמינים. אומרים, הם לא יכולים להביא עוד ילד לעולם, אין להם פרנסה, יש להם שני חדרים, הם מסתכלים ככה. מתוך אותה מחשבה שהם מפרנסים אותו. הם מעודים לא אוכל, אז אין להם מספיק תקציב. אבל באדם שיודע, השפוך, שבא זכר ופיתו בידו, הקדוש הוא דואג את האוכל לכולם, הוא פותח את ידיך ומטבע לכל חי רצון, הוא דואג שלכל ציפור יהיה אוכל. הנה אתם רואים, עכשיו מראה לנו חובת הלוות עוד פרט בחוכמה העליונה, איך עשוי הדד בחוכמה נפלאה. אז רואים בדיוק בשביל מה הוא עשוי. וכתוב בספרים הקדושים, המילה דד זה שני דלדים, כן? למה? כי הדד עשוי בצורה של דלד. זה פירמידה עם שפיץ בסוף. הפתמה, זה עוד דלד. עוד דלד היא, אתם רואים, צורה ריבוע, נכון, זווית ישרה, והדלד בולט לו שפיץ מאחורה. זה בדיוק הצורה של הדד עם הפתמה. ומבואר בספרים ככה. בגמרא כתוב במסכת שבת, דרשות על האותיות. אז הגמרא אומרת, מה זה האות ג' וד'? האות ג' וד' זה גומל דלים. זה המשמעות של האותיות. ג' ד', גומל דלים. זה מסמל את הגומל של הדל. הד' מסמל זה דל, את הצורה. מבואר בספרים ככה, מה פשט? התינוק אומר לנו חובת הלבבות, הוא צריך לנוק. אבל יש לו פה קטן.
אם הדד היה בלי פתמה, איך הוא ינוק? אבל נגיד שהדד היה בלי פתמה עם חור קטן, איך הפה שלו הקטן יכל לנוק? הוא לא יכל לתפוס נקודה של מציצה, של הפעלת וקום, של שאיבה. איך הוא יונק? הוא יוצר וקום, יוצר וקום. אגב, כל תהליך השתייה שלנו בנוי על יצירת וקום. כשאנחנו שותים מכוס, זה נוזל, כי אנחנו יוצרים בשאיפה, יוצרים תת לחץ. אז התינוק הוא עונק, הוא יוצר וקום, הוא שואב. אבל אם הוא היה צריך להתרכז אומר חובת הלבבות על שטח גדול, לא יכול לעשות את זה. ומחז דה השם בדבר זה שעשה מקום היניקה צער כחודו של מחת. לא רחב שעזבו החלב בלי יניקה, אלא מה נניח, החלב היה יוצא מהדד לבד. בואו נגיד, אז היה נשפח על כל הפנים, הולך המון חלב לאיבוד. או שיחנק היונק אם ישפך יותר מדי גלגרונו. כלומר ליונק, אם היה חלב נוזל כתוצאה מלחץ פנימי של האם, לא הייתה שליטה לתינוק, הוא יכול לחנק, נתת לו זרם חזק. לכן הקדוש ברוך הוא יצר, אומר חובת הלבבות, פתמה צרה שנכנסת לפה הקטן שלו, והיא יכולה להיות מופעלת על ידי תחת לחץ קטן. שוב, אם זה היה אגור בתוך הדד בכוח גדול, וצריך לחץ גדול, כוח חזק של תת לחץ, שאיבה, הוא לא יכול לעשות את זה. אין לו כוח הרבה. בכל הפה שלו הוא יוצר תת לחץ. איך הוא יוצר תת לחץ? איך אנחנו יוצרים? הריאות, נכון? הריאות שלו כאלה קטנות. אז כוחמתו התברך תכננה שהתת לחץ של הריאות הקטנות זה מספיק לעצירה של החלב. אם החלב לא היה עצור, הוא היה נוזל כל היום לאישה. נאבד כל החלב. נוזל לה. אם הסגירה הייתה מדי חזקה, התינוק לא יכול להוציא. יש כאן, אתם מבינים, קונפליקט, קונפליקט אינטרס, ניגוד אינטרסים. האינטרס של הדד, של האישה, שהחלב יהיה שמור ולא ינזול החוצה, לא יחלב אותו. זה מצריך לחיצה חזקה, שריר חזק. זה שזה סגור זה שריר, כל דבר כזה קוראים לו בביולוגיה שריר. כן, יש בדד שריר שהוא סוגר את הפתח של הפתמה, אם לא הכל הנוזל, כי אצל האישה יש לחץ בפנים. התינוק הוא צריך לשאוב, האינטרס שלו שהלחץ יהיה משפחות, כי כמה שיש יותר לחץ זה יותר קשה לו, אין לו כוח, אין לו ריאה גדולה. אם יש לך ריאה גדולה אתה יכול ליצור תת לחץ, אתה יונק, ככה אתה יוצר וקום באיזה דבר. שאתה רוצה להגיד, להוציא מים מצינור, אם ראיתם פעם, נכון? אתה מוצץ את האוויר, תת לחץ מביא את המים. אז אם לאדם יש שרירים חזקים, שרעפת חזקה, ריאה גדולה, הוא יכול ליצור תת לחץ גדול, אבל התינוק הזה בקושי הוא נולד לפני 10 דקות. איפה יש לו כוח? וחוץ מזה, כל הריאה שלו קטנטנה, גם אם אתם מוצא עד הסוף. אז האינטרס שלו, שהשריר יהיה משהו יותר חלש. מה התוצאה? לזה קוראים אופטימום. ההבדל בין מקסימום למינימום זה נקרא אופטימום, האופטימלי. אז חוכמתו יתברך אומר, יצרה לכן את הפתמה, כי הפתמה מאפשרת נקודת אחיזה לפה של התינוק, מאפשרת לו סגירה הרמטית. כדי שאנחנו ניצור תת לחץ, אתה צריך ליצור סגירה הרמטית, אז משאבה עובדת, מי שיודע איך מפעילים משאבה. אם משאבה לא ננהלת על האובייקט, יש דליפות, המשאבה מעברת את האפקטיביות שלה. כל משאבה חייבת להינעל על הדבר שהיא צריכה למצוץ לו את האוויר, ואז היא אפקטיבית. אומר כאן חובת הלבבות, עשה מקום היניקה צר כחודו של מחט, לא רחב שעזוב וחלב בלי יניקה, או שיחנק אם ישפך. אם לא היה נעילה אצל האישה, ונאמר, מציצה אחת הייתה פותחת איזה סכר, אנו זה לא הכל, נחנק. אין אפשרות לבקרה. נחנק.
הווי אומר שבכל מציצה של התינוק הוא יכול לנוק קצת, זהו. כל מציצה יש שוב קונפליקט בין שתי כוחות. או זה שתי וקטורים, שתי כוחות. כוח היניקה שלו מול כוח השריר של האישה. וזה בנוי בצורה כזאת שיצא רק בדיוק כמה שהוא צריך ולא יותר. בכל פעם מחדש. והוא לא רוצה יותר, לא צריך להביא מנעול לסגור. אם נגיד שהיניקה הייתה מפעילה מנגנון, הוא גמר לאכול, תינוק מתעייף, נרדם מי שיודע ביניקה, היה ממשיך לנזול. כמו שאנשים שוכחים לסגור ברז. כשמי שברז שוכח לסגור, הולך ללימוד. אז אומר חובת אלוהות, תראה אפילו בדבר כזה קטן, שאתה בכלל לא מתייחס, לא מסתכל לזה, תבין איזה חוכמה עליונה, כזה שהוא עשה כאן. ביצירה הזאת, לכן זה כמו שאומרים דלת, גומל דלים. שנותנים לדל, זה מבואר בספרים הקדושים, צריך לתת לא מדי הרבה ולא מדי קצת. לפעמים תתן לבן אדם עני מדי הרבה כסף, הוא לא יודע מה לעשות עם זה. הוא מבזבז את זה, משתולל, מתולל. תתן לו מדי קצת, מה עשה? לא, כלום. תתן לו כמה אגורות, הוא לא מסתדר כלום. לכן גומל דלים, כתוב זה לא כמו דד. אתה לא יודע, שווה ל. יש בו פוטנציאל הרבה. וממילא כל הזמן הגוף מייצר, מתי? כמה זמן שצריך. כמה זמן שצריך. כמה זמן שצריך, הגוף מייצר את החלב. כמה זמן שצריך, הגוף בנוי במנגנון שהוא עוצר את הביוץ, את השחלות. את האפשרות של האישה להיכנס להיריון. הקדוש ברוך הוא חוסם את המחסום ההוא. שלא ייווצר לחץ על הגוף של האישה, היא תקרוס. היא תקרוס. שלא ייווצר תת מזון לתינוק. שימו לב טוב. הקדוש ברוך הוא דואג שלא תהיה קונקורנציה. פותח את ידיך ומטביע לכל חי רצון. שלא יהיה תינוק חדש שיתחרה על המשאבים של התינוק הקודם. בא זה אחר הוא פתאום בידו. לכן, הקדוש ברוך הוא נותן אוכל. ואדם חושב שהוא מביא אוכל לילדים, לא הוא מביא אוכל. מי שמוריד נשמה לעולם, הוא נותן את האוכל. הוא נותן. וסך הכל, הרבה פעמים, או רוב הפעמים, או כל הפעמים, אז ההורים יקבלו בזכות הילד, לא הילד בזכות ההורים. כל העולם הרי הפוך. כל ההורים חושבים שהם מפרנסים את הילדים. אולי זה בדיוק הפוך. אולי בזכות הילדים אתה מתפרנס, ויש על זה הרבה הוכחות, ולא זמן עכשיו להגיד. הוכחות. הוכחות. ואז אחר הוא פתאום בידו. אם בידיים עוד איזשהו שליח של בורא עולם, וכל הרופאים של העולם, עד היום, עד היום, מפתח נשמות לא ניתן לבני אדם. לא יכולים להוריד נשמה לעולם. לא יכולים. יש אנשים, חמד על איתן, יהפכו את העולם עם מיליונים, עשו כל הניתוחים, אין להם ילד. צריכים לאמץ, אני יודע מה. למה? כי יכול להוריד. אז אם הקדוש ברוך הוא מוריד נשמה, אז הוא לא מכין לאוכל, באמת. זה לא צריך להיות בעל אמונה כזה גדול. צריך להיות בעל common sense. זה מה שבן אדם רואה. פותח את ידיך ומטביע לכל חי רצון. מתי שאני מעלה מטילה ביצים, היא מבילה את האוכל. הציפור, ובכל הטבע זה בנוי ככה. כל הטבע. שמתי שיש הולדה, יש אוכל במקום. מתי שאין אוכל, אין הולדה. אצל בעלי חיים זה אוטומטית. כלומר, מנגנון הרביעה שלהם, הייחום, הרביעה, הכל, הוא מותם לעונות ולזמן של האוכל. לא יכול להיות מצב שעכשיו פתאום היא תהיה המלטה, או תהיה הטלת ביצים ואין אוכל. בזמן שאין כאן אוכל, הם גם לא מפתילות ביצים ולא כלום. הכל מתואם. הכל מתואם על כל המחזוריות של השנה. הציפור אף פעם לא תטיל ביצים לפני שנגמרה לבנות תקן. הנט לתאונות. אין. היא לא תיכנס אף פעם להיריון, היא לא תטיל. אתם לא ראו, תראו את הציפור מטילה ביצים כאן על החלום. למה? הרי מה הקשר אחד לשני? הציפור הזאת היא התעברה, יש לה ביצים, אין לה איפה לשים. כמו להבדיל, בני אדם יש להם ילד, אין להם בית, לבני אדם יש. יש הרבה אנשים, נשים בהיריון ואין לה בית.
למה? כי אצל באדם זה רצוני. מכוח הבחירה שניתן לו, אז ניתן לו גם את הדבר, כי זה הניסיון של התאוות. לכן אצל חיות אין תאוות. אצל ציפורים, אצל חיות יש עונת ייחום, קוראים לזה. הם כולם רובוטים, כולם אוטומטיים. לחיה בכלל אין תאווה, זה אוטומט. זה מכוח חוסר הבחירה שלה בכל דבר שהוא. לכן הציפור יהיו לה ביצים רק אחרי שיש לה כן. כי היא כולה מבוססת על ידי מנגנון, זה נקרא מלאך. אבל באדם מכוח הבחירה שלו, הוא יכול להיכנס להיריון אם לא צריך, ומתי שלא צריך זה כוח התאוות. אז יכול להיות שאין לו בית ואין לו אוכל והוא הומלס והכל. אבל תראו איך חוכמתו יתברך. אם הכל ילך לפי חוכמתו יתברך, נותן לי ואימה לחמה. אז כל חיה היא מולידה מתי שהזמן שיש אוכל. וכל חיה בזמן אחר. כי האקדמיה הוא חילק את האוכל במשך כל השנה. כמו שדיברנו פעם. לכן יש ציפורים שמשנות ביום. וירות בלילה. יש ציפורות, ישנות בלילה, ירות ביום. למה זה? שלא יתחרו על האוכל. שלא יתחרו על האוכל. ודיברנו פעם, הכל מדויק, כל ציפור יש לה את התולעת שהיא אוכלת, ואת העת ואת הזמן. אז ככה גם כאן. אחרי שיש לה כן, יש לה ביצים. כי זה המנגנון, אם אין לה כן, היא לא תטיל ביצים. אצל באדם זה לא ככה, היא פתאום נכנסה לראות. אצל חיה אין פתאום. אז מילא באדם צריך להבין, שהקדוש ברוך הוא מביא נשמה לעולם, הוא לא מביא לה אוכל, באמת. הכל מתוכנן מאיתו יתברך. הראתי מעשה וקלקלתי פרנסתי. אם יש ילדים שאין להם אוכל, הוא יכול להיות שיקור, הוא מסומם, או סתם גנב, או סתם בטלן, או סתם בטלן. יכול להיות שגם הוא לעצמו אין לו אוכל. ואדם יכול גם לחבל בעצמו. נראה כרגע ברמה של האמונה, שבאדם מבין ומתבונן. זה מה שאומר חובת הלבות. איך שהקדוש ברוך הוא ברא את הדברים. הוא ברא לו עכשיו נוזל, נחזור טעים. ושוב, בדקו את זה. ייתנו לתינוק כמה סוגי מאכלים. את כל התחליפים הכי טובים, עם הטעמים הכי ירבבו לו, עם ריבות, עם דובדבנים, ניסו לתת לו. לתינוקות. ובהתאמה לחלבים, לראות מה הוא מעדיף. ואפשר לשפוט את זה גם אצל תינוק בן שבוע, בן שבועיים. שופטים את זה לפי צורת העיניים, צורת התגובה. יש לנו אמצעים מכניים ומצלמות, עם הכל לבדוק מה הוא מעדיף. מה יותר טעים לו, כי אין לו פה לדבר. באדם בוגר, אתה שואל אותו מה יותר טעים. הוא אומר, א', ב', ג', ד', תואם ינות, תואם משקאות, תואם קפה, תואם. התינוק אין לו פה לדבר. הוא לא יכול להגיד לנו מה יותר טעים, אבל יש לנו אמצעים אובייקטיביים. שדרך אגב, אנחנו יכולים להפעיל אותם על בני אדם גם. אני לא צריך להאמין היום לבן אדם. יש לנו אפשרות לצלם את הפנים של בן אדם עד למיני מיני, ולהבחין לפי הישונים של התנאים, והתנועות של האף, והתנועות של הפנים, אם באמת טעים לו, הוא משקר. יש תנועות אינסטינקטיביות שהן רפלקסים, של אוהב, לא אוהב, מר, מלוח וכדום. אז אומר לנו חובת הלבות, הכין לו נוזל שהוא טעים ומתוק, כמו מעיין הנובע בזמן שיש בו צורך. הנה, התינוק הזה. אז באדם יכול לראות את האמונה בחוש. יכול לראות את האמונה בחוש. איך שהקדוש הוא מזמן, פירושו, איפה שבן אדם נמצא, הפרנסה נמצאת על ידו. הוא רק לא רואה את זה. ויפקח השם עיניה ותראה והנה באר במדבר כתוב אצל הגר. אומרים חז"ל במדרש, לא כתוב שעשה לה באר, כתוב, הקדוש ברוך הוא שמע בקול הנער, מכאן שתפילת החולה יותר חשובה מכל על עצמו, היא זרקה אותו כבר בייאוש הגר, והשם פקח את עיניה ותראה והנה באר במדבר, השקטה אותו וחי. אומר מדרש רבה, לא כתוב במקום שבגלל התפילה, הקדוש ברוך הוא בקע מעיין, עשה באר, היה מלמד, אומר המדרש, שהכל סומים. עד שהקדוש ברוך הוא פוקח עיניהם ורואים. כמו כל אחד מאיתנו חיפש את המפתחות יום שלם ושכבו על השולחן. אתה לא הייתה לראות, לא ראית. כלומר, הפתרון אמרו חז"ל נמצא ליד הבעיה רק. אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא תראה אותו. הפירוש הנה, שנולד התינוק, הפתרון על ידו. ברגע הלידה, ישר מתחיל לבצר החלב. למה לא נוצר לפני כן? למה לא נוצר?
כי לא צריך אותו. אם האמא מפסיקה להעניק, אחרי יומיים אין חלב יותר. היא מפסיקה להעניק, אוטומטית יהיה יום יומיים, היא לא יחלב יותר. והמנגנון השני יחזור לתקן, תוכל להיכנס להיריון. אז יש נס יותר גדול מזה בבריאה? יש נס יותר גדול מזה בבריאה? בטבע, בעצמותו? איך הקדוש ברוך הוא דואג ונותן לתינוק משהו טעים? תוכלו לראות את התינוק הזה רק בעוד חודשיים או בעוד שנה, שנתיים. מה שמים לו על השולחן? זה לא טעים, זה איכס, מזה אני לא רוצה פתאום. נו, ואיזה תינוק אמר על החלב שהוא לא רוצה, למה? אף חלב, תינוק עוד לא ביקש יותר סוכר או יותר, אני יודע מה, שוקו בתוך החלב. זה אומר חובת הלבות. תראה, קדוש ברוך הוא נתן לו אוכל טעים. הוא לא מתמרד על זה. למה? כי זה חוכמתו העליונה. חוכמתו העליונה. אתה בן אדם עושה אוכל. אז נכון, לאיש הזה יותר טעים הלוח, לאיש הזה חריף, הילד הזה אוהב ככה, אז אוהב ככה, נו. זה מציאות. כי אתה עושה את זה. אבל הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן את הפתרונות, הוא נותן לכל תינוק את האוכל שיהיה טעים לו. הוא שמח בזה. שלא לדבר על כל האלמנטים המפריעים והמחזקים. נו, אז אתה רואה חסדי הבורא יתברך?